ده انت شايف مצלמות يا ترى كمان مצלמות ראית את זה קודם? כל מצלמות. זה היה יום אחרי היום הולדת שלי, יום אחרי שחגגו לי 24. החלטנו ללכת לשרונה. אוקיי, בערך 8, 8:30, 9. הנה, עשן עיד מלד, שאת מרת. אחד המצלויות אומרת לי, וואי, תסתכל על הצרפתים שנכנסו עכשיו. אומר לה, וואי, הם נראים לא מצרפת. היו סיוטים שהתחילו לי. סיוט שרדף, כאילו, שבא בלופים, אותו סיוט. أنا بالمفاهيم تبعت الحياة بطل نفس الشيء زي ما كان قبل. صباح. أف أحد بمعنى لو كما شو هيا لفني. ده ממש شبرتي لجامري. مستوفين عليه אנשים كل من تراومات بالمدينة יש مال تراومات. בגלל שכל מיני אירועים, שזה, רק שזה קורה לך, אתה מבין. זה, לא יודע, זה...